14. שלום, אני בית. מים. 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 ים. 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 מים. מים. יד אישה במים. יד אישה במים. הנער במים. הנער במים. רגלי האיש במים. רגלי האיש במים. ים. ים. ימים. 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 ים סוף. ים המלח. ים כנרת. הים הגדול. הים הגדול. הים הגדול. ימים. ימים. שפה. שפה. שפת האישה. שפת האישה. שפה. שפת. שפה. שפת. את. את. שפת הים. שפת הים. שפת האישה. שפת הים. האישה על שפת הים. האישה על שפת הים. שפת הים. שני אנשים על שני סוסים על שפת הים. מים. מים. פני איש. פני איש. פני המים. פני המים. פני המים. פני המים. האיש על פני המים. האיש על פני המים. שמיים. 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 ים ושמיים. הים והשמיים. ארץ ושמיים. הארץ והשמיים. הארץ והשמיים. שמש. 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 השמש בשמיים. השמש בשמיים. ירח. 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 גם הירח בשמיים. גם הירח בשמיים. ענן. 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 גם הענן בשמיים. השמש בשמיים. השמש בשמיים. הירח בשמיים. הירח
בשמיים. ענן בשמיים. ענן בשמיים. יום. יום. לילה. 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 יום. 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 לילה. לילה. האיש במדבר יומם. יומם. האיש במדבר יומם. האיש במדבר לילה. האיש במדבר לילה. האיש במדבר לילה. האוהל בשדה לילה. עצים יומם. עצים יומם. עצים לילה. עצים לילה. עצים לילה. השמיים יומם. השמיים לילה. מה זה? מה זה? זה כלב. זה כלב. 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 מה זה? זה נחש. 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 הנחש במים. הנחש במים. כלב. נחש. כלב. נחש. דג. דג. או דגה. דגה. דג או דגה. דגת הים. דגת הים. דגת הים. דגה. דגת. דגה. דגת. א. את. א. את. דגת הים. דגת הים. דגת הים. דגת הים. כלב. נחש. דג או דגה. כלב. נחש. דג או דגה. עוף. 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 עוף השמיים. עוף השמיים. עוף השמיים. עוף השמיים. עוף השמיים. כלב. נחש. דג או דגה. עוף. עוף. פני המים. עוף על פני המים. עוף על פני המים. דגת הים. דגת הים. עוף השמיים. עוף השמיים. יש. יש. מה זה? זה כד. כד.
هيش مايم بكاد؟ هيش مايم بكاد؟ يش مايم بكاد؟ يش مايم بكاد؟ كاد مايم، كاد مايم. عين، عين. غمزه كاد. هيش مايم بكاد؟ هيش مايم بكاد؟ عين، عين مايم بكاد. عين، عين. عين، عين. عين بكاد مايم. عين بكاد مايم. يش بكاد مايم. هنا مايم. يش بكاد مايم. يش بكاد مايم. كاد، كاد. قديم، قديم. شني خديم، شني خديم. יש מים בקד הזה. יש בקד הזה מים. יש בקד הזה מים. אין מים בקד הזה. אין בקד הזה מים. יש מים? אין מים. מה זאת? זאת כוס. כוס. היש בכוס מים? היש בכוס מים? הנה מים. יש. יש בכוס מים. יש בכוס מים. זאת כוס מים. זאת כוס מים. גם זאת כוס. כוס. היש בכוס מים? אין. אין בכוס מים. אין בכוס מים. יש בכוס הזאת מים. אין בכוס הזאת מים. יש אין. יש אין. יש בכוס מים? אין בכוס מים. יש בכוס הזאת מים? אין בכוס הזאת מים. מה יש בשדה? מה יש בשדה? יש בשדה אישה. יש בשדה אישה. היש פר? היש פר? עין. אין פר בשדה. אין פר בשדה. מה יש לפני הבית הזה? מה יש לפני הבית הזה? יש לפני הבית איש ועז ופרים. יש לפני הבית איש ועז ופרים. היש נערה לפני הבית? היש נערה לפני הבית? אין. אין נערה לפני הבית. אין נערה. אין נערה. מה יש במדבר? מה יש במדבר? יש אנשים וגמלים במדבר. יש במדבר אנשים וגמלים. יש במדבר אנשים וגמלים. היש בתים? היש בתים? אין. אין בתים במדבר. אין בתים.
Ma yesh tahat ha'etz? Ma yesh tahat ha'etz? Yesh shite nashim tahat ha'etz. Ma yesh bashamayim? Ma yesh bashamayim? Yesh yareach bashamayim. Yesh yareach bashamayim. Ma yesh bashamayim? Ma yesh bashamayim? Yesh shemesh v'anan bashamayim. Yesh shemesh v'anan bashamayim. Ma yesh bayam? Ma yesh bayam? Yesh bayam mayim udgat hayam. Mayim udgat hayam. Ma yesh al sifat hayam? Yesh anashim al sifat hayam. Yesh anashim al sifat hayam. Hayesh bashamayim shemesh? Hayesh bashamayim shemesh? Yesh shemesh bashamayim yomam. Yesh shemesh bashamayim yomam. Ein shemesh bashamayim laila. Ein shemesh bashamayim laila. Hayesh bashamayim yareach? Yesh bashamayim yareach laila. Yesh bashamayim yareach gam laila gam yomam. Yesh bashamayim yareach gam laila gam yomam. Mayim biyad isha. Mayim biyad isha. Ma yesh biyad Avram? Ma yesh biyad Avram? Yesh biyad Avram nahash. Yesh nahash biyad Avram. Yesh biyad Avram nahash. Hayesh davar biyad Avram? Hayesh davar biyad Avram? Yesh davar. Yesh biyad Avram davar. Yesh davar biyad hazot. Ein davar biyad hazot. Yesh davar biyad hazot. Ein davar biyad hazot. Shalom.